לא, לא, אני פותח מצלח! הוא בורח לי למעלה, אני לא מאמין. לא יודע איך יש לי 3 קילים, אחי. הוא בדאון! אחי, אני משלשל, אתה פה! איפה הוא? לא, אני לא מצליח להגיע אליו. עשי את רגע, חכי! Oh my god, איזה aim assist! לא, אתה לא... הם לוקחים פה לואוד-אוט. אני אחד המזיעים, אחי, אפשר להרוג אותי. שמע לי אלוהים. אוה מיי גאד, איזה שיטונים. לא מאמין לך. אולי אין לי כדורים. אין לי כדורים, אחי. אחי. לא, הם אנסו אותי! אחי, אין אלוהים! שמע, זה הדבר הכי כיף ששיחקתי בחיים שלי. אבל אני לא צוחק, אחי. זה הדבר הכי טוב שעשיתי היום. וואו, אחי! בא לי שזה יהיה ככה כל החיים. אמרתי לך שהטונפה זה בית. אני אמרתי לך שהטונפה זה בית. אין, אחי, לא היה לי בולט. שבור. וואן שוט. למה הוא פותח לי מצנח?
אין אחי, אבל אין לי בולט, כפר עליך, אני תראה. שבורים פה. תהיו איתי, תהיו איתי, חבר'ה. אחד בדאון. One shot. תקשיבו, מישהו עוד דבר הרי. יורים, יורים, איזה... עשה לי רז, עשה לי רז, עשה לי רז, אני פה, עשה לי רז, אטיאס. אני מרורר, עשה לי רז, עשה לי רז כבר! שבור, שבור. זכן אליי. אני בא, אני בא, אני בא. אני זוכה מהר. רגע, עצור פאקינג, עצור. עצור, עצור, אני מאחור. לא, קפצתי שיט. בוא בוא יש פה לגג, בוא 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 נזיין אותם, תראה את איך הם יוצאים. אני בא, אני בא. אחית. הוא על הגג. הוא יפן. בולט. הצילו לי בדאון. הוא פה עליי. אני עושה לו מופש. הצילו עם שוטגן. בקינג הם באים. הנה הוא. אין בו את וואלי ג'אמפ. תחי אותי, תחי אותי, אני בא. אין לי כדורים, כלום אחי. או! טוב אתה! טוב אתה! טוב אתה! אני בוכה! באוויר, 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 באוויר. אחי, חמור הזה הוא מצנח! החמור הזה פותח מצנח! רגע, וקינג, רגע! שבור. לך הביתה, בוט. אחד בדאון. לא.
פה מלא אנשים, אחי. מלא אנשים, מלא אנשים. כמו אני? מת? פלר, פלר, פלר. איך יש לו כל כך הרבה סמוקים? בואו, בואו מידל, בואו מידל. מלא אנשים פה. בוא בוא מה, אתה לא יכול לצאת משם? וואי, אני בית, אני מת. רוף רוף רוף. אחד דאון. וואו וואו וואו. ווייט. Keep jumping, bro. Adol P. על זה אין לי רגע, לאט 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 אני מנסה אחי, זה קשה. Sit your ass down. לא, אני מת. לא מאמן, זה לפעית אני קפצתי לגז בטוב. אני סייף? לא, אין. אין לך, אין. אני גמור. או שלא. לא, הוא מנשוט. לא. חי. אחי, אין. איזה צחוק עם זה. איפה אתה? אני חייב עוד אחד כזה דחוף. זה היה כל כך כיף, אחי. מה, מה זה? מה, עכשיו ניוק? אני יצאתי בטעות. וואי, רגע, אחי. איך לוקחים את הסקין של ה... של ה-Operation Day Zero הזה? איך שמים אותו? מה זה רק במובייל? די. הכל קרוס פלטפורם חוץ מזה? וואי, זה היה מצחיק עכשיו, אחי. שמה, זה היה כל כך כיף.